יצאתי פה מהחדר עכשיו להגיד לכם, לעשות לכם סיכום יום. אז היום הראשון בתחרות אליפות ישראל לקבוצות עד גיל 18. היום היה 2 סיבובים של התחרות הרגילה, שהיא 3 ימים כל יום 2 סיבובים, מחר יהיה 3 סיבובים, אמור להיות בסוף 7 סיבובים, והיה גם היום תחרות בליץ של 9 סיבובים. בגלל שאני כאילו הכי צעיר בקבוצה, אז אני משחק לוח רביעי. יש מתחתיי משלים, אבל אני משחק לוח רביעי. בסיבוב הראשון שיחקתי לוח שלישי מול שחקן יחסית חלש, 1400, ניצחתי יחסית מהר. בסיבוב השני שיחקתי מול שחקן שכבר שיחקתי מולו באפולה, שזה עד גיל 14, אותו דבר, רק עד גיל 14, ואז הוא ניצח אותי. הוא 1900 ומשהו, אני חושב, באיגוד כמובן, וניצחתי אותו הפעם. היה משחק מאוד מעניין. בפתיחה ממש לא שיחקתי טוב, ואחרי זה לקראת הסיום האמצע הצלחתי לנצח. ובתחרות בליץ שיחקתי בלוח ראשון בקבוצה שלי, אני משחק עם אשדוד. עשיתי 6.5 מ-9, ניצחתי את דוד יעל קירש, שהוא איזה 2100, 2200, משהו כזה. ניצחתי את דימיטרי מקריית ים, שהוא גם איזה 2007. עשיתי תיקו עם רוברט אנדרייב, שהוא גם איזה 2000. הפסדתי לדניאל ורדי, שהוא שחקן חזק מאוד מתל אביב, כ-2200, משהו כזה. ועשיתי תיקו עם עשיתי תיקו עם אנדרי, והפסדתי לעוד איזה 1950, שמתי כלי במסע. חוץ מזה 6.5 מ-9 בלוח ראשון, זה אחלה תוצאה. הקבוצה לצערי לא עשתה תוצאה כל כך טובה בתחרות. כאילו אני עשיתי את התוצאה הכי טובה בקבוצה בלוח ראשון, וסך הכל יום מאוד טוב, 2 מ-2 בתחרות הרגילה, 6.5 מ-9 בבליץ, ניצחון על שחקנים חזקים לא פחות ממני, כאילו חזקים יותר ממני. אז אל תשכחו בזמן שאני פה לעקוב, לשתף, הכל. אנחנו פונים פה קהילה. נתראה בסרטון הבא, בשעות הבא, מה שזה לא יהיה, בבלוג הבא שיעלה מחר בערב שאני אקליט אותו. יאללה ביי.